עכשיו אני אספר לדודו טופז השוטר הזה, תזכור למי הוא התכוון. בני עדות המזרח שלנו היו לוחמים גיבורים גם במחתרת. פיינשטיין היה ממוצא אירופאי, איך קוראים לו אשכנזי. משה ברזני היה ספרדי מעיראק. בלילה, לאחר שנידונו למוות והיו צריכים בבוקר להוליך אותם אל התלייה, והרב התעקש לומר שהוא יבוא להוביל אותם, והם לא רצו לפגוע ברב, הם לקחו בליבותיהם רימון יד, לחצו! אשכנזי, עיראקי, יהודי, אחים!